יום ירושלים, יש מה ללמוד בו גם ברמה ההיסטורית, גם הפנימית. זאת אומרת, כבשנו את ירושלים, 59 שנה לשחרור ירושלים, שזה באמת אירוע היסטורי ברמה הכי פשוטה. ברגע שהכרזנו על הקמת מדינת ישראל, האויבים שלנו יצאו במלחמה, זה היה ברור לכולם, וכבשו את העיר העתיקה, הייתה חלוקה. זה ברמה ההיסטורית. כמעט 19 שנה מאז קום המדינה, שהלב של עם ישראל, ירושלים, שבאמת העדה האתיופית, שזה מאוד מאוד מיוחד, זה חוזר על עצמו בכל מקום שאני שומעת, נכון? מה למדתם מאז שאתם קטנים? ירושלים, נכון? כן, כן. הולכים לירושלים, באים לירושלים. זה באמת מצמרר הקשר בין העדה האתיופית לירושלים, הם גם היו בטוחים שבית המקדש קיים, שהוא לא נחרב. לא יצאו מארץ ישראל בלי לדעת שהוא נחרב. אז זה ברמה ההיסטורית, זה היסטורית חיה, כן? זה לא איזה היסטוריה עתיקה, היסטורית שגם יש מה להתבונן, שלא סתם מדינת ישראל קמה בלי הלב שלה, ואחרי 19 שנה אנחנו חוזרים אל הלב. מאוד מאוד משמעותי, גם ברמה הרוחנית, שהקמנו את מדינת ישראל בלי ירושלים, כבשנו, זה לא רק ירושלים, כן? זה כל יהודה ושומרון, הגולן, חברון, קבר רחל, מערת המכפלה, כן, חברון, קבר מערת המכפלה, באמת מקומות קדושים שהם מהותיים לעם ישראל, וחזרו אלינו ב6 ימים. זה רובד אחד. יש רובד שהוא אפילו עוד יותר פנימי מזה, באמת, אני שמתי לב לפסוק, שאמרתי, הנביא ישעיהו, זה פרשת נחמו. נחמו, נחמו עמי, יאמר אלוקיכם, דברו על לב ירושלים וקראו אליה, אני לא זוכרת עכשיו את ההמשך, והמילים האלה של דברו על לב ירושלים מאוד מאוד תפסו אותי. הם תפסו אותי, ואני חושבת שיש כאן שתי הבנות, ששתיהן מאוד מאוד משמעותיות לחיים שלנו באופן כללי, לעם ישראל בכלל, ובטח בטח לדור שלנו, ממש לימים שלנו היום. מה זה דברו על לב ירושלים? אפשר להבין את זה בשני כיוונים. אני ממש אחלק את השיעור לשני חלקים. אחד, בואו נחשוב, מה זה דברו על לב ירושלים? איך אתן שומעות את המשפט? לדבר על הטובות, לחבר אותה לעם, את הקשר. זאת אומרת, לדבר על ירושלים. להתפלל, מה הכוונה? לחזק את השורשיות שלנו, בהקשר של ירושלים. גם רעיון, כן. דברו על הלב על הנקודה הפנימית של ירושלים. וגם את זה צריך להבין, למה, מה זה נותן לנו, איפה זה פוגש אותנו. אז באמת כיוון אחד שאתן נוגעות בו, דברו על לב ירושלים. יש עניין לדבר על הרעיון הזה של ירושלים, על הרעיון הרוחני הזה. כשאנחנו נהיה עסוקים ברעיון הרוחני של ירושלים, וצריך להבין מה זה ירושלים, זה מקרב אותנו לגאולה. צריך גם להבין, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. את מי נחמו נחמו עמי? האם תנחמו את עמי, או עמי אתם תנחמו? את מי ננחם? אולי צריך לנחם את הקדוש ברוך הוא, שגם הוא, גם כשהוא מוציא את עם ישראל לגלות, הרי זה ישעיהו אומר עוד לפני שעם ישראל יוצא לגלות, וזה מה שקוראים בשבת פרשת נחמו. זאת אומרת, זה אחרי שלושת פרשות הפורענות, שקוראים מי"ז בתמוז עד תשעה באב, קוראים בהפטרה. חלק יודעות, לירון, אני ככה, כל שבת יש קריאה בתורה והפטרה. בשלושת השבועות, מי"ז בתמוז ועד תשעה באב, שזה שבועות כאלה קשים של אבל על חורבן ירושלים, קוראים 3 הפטרות של פורענות. 3 הפטרות של נבואות קשות על זה שעם ישראל חוטא, מאבד את ירושלים בעצם, יוצא לגלות מירושלים. אחרי זה, מאחרי תשעה באב ועד ממש עד ראש השנה, יש 7 שבועות של פרשות נחמה. אחת הפרשות, נראה לי זה הראשונה, שבת נחמו. השבת הראשונה, נחמו נחמו עמי, אומר אלוקיכם, דברו על לב ירושלים. כדי לעבור ממצב של גלות לגאולה, ממצב של שבר לצמיחה, צריך לדבר על לב ירושלים. מה זה לב ירושלים? לדבר באמת על הרעיון הזה, על בית המקדש, על המשמעות של ירושלים. מה זה ירושלים? אם אני מפרקת קצת את ארץ ישראל היא קדושה מכל הארצות. ירושלים היא קדושה מכל ארץ ישראל. בית המקדש קדוש מכל ירושלים, קודש הקודשים. אז קודם כל אפשר להבין מכאן 2 נקודות משמעותיות. יש מדרגות בבריאה, יש סדר, אתה הולך ממדרגה למדרגה. יש קדושה במציאות, זה לא ככה הכל אותו דבר, כולם אותו דבר, יש קדושה. והקדושה הזאת באה לידי ביטוי בעיר ירושלים. יש בה ערכים שאנחנו צריכים להידבק בהם כדי
להתקדם. כדי להתקדם בעצמנו וכדי להביא את הגאולה. זה רובד אחד. תכף נראה גם שהם מתחברים. הכיוון, ואני אגיד רגע עוד משהו, שבאמת ירושלים זה דבר עמוק. זה רעיון. מעבר לזה שזאת עיר הבירה, ויש את מחנה יהודה, ויש בה אוניברסיטה, ויש בה בית חולים, והיא גם מאוד יפה, וכיף לטייל בה, כן? יש בה רעיון, ירושלים. מה זה ירושלים? ירושלם. ראייה, אברהם אבינו, הר המוריה, כן? מה זה ירושלם? איזושהי ראייה ושלמות. כן? איזושהי יכולת לראות את השלמות. מציאות שהיא שלמה, של קדושה. זה עיר הקודש, כן? עכשיו, אתה רוצה לבנות חיים של משמעות, את רוצה להתקדם בחיים, את צריכה שיהיה לך ירושלים בחיים, דברי על לב ירושלים, את צריכה שבחיים שלך יהיה מושגים של פנימיות, ירושלים היא נקודה מרכזית ומשמעותית, אנחנו ננסה להבין למה ירושלים, כן? אבל בעצם, הרי תכף נדבר באמת היסטורית מה היה בירושלים, אבל זה, ברמה הכללית אנחנו מבינות שיש כאן איזשהו רעיון עמוק של קדושה, של דבר השם, של בית מקדש, וערכים כאלה צריכים להיות בחיים שלי ושל כל אחד, כדי שאנחנו נתקדם. זה דבר אחד. כיוון נוסף להבין את הדברים, דברו על לב ירושלים, ואני חושבת שזה אותו דבר, אבל טיפה יותר פנימה וגם עם איזשהו תרגום מעשי. כדי להצליח להביא גאולה, ובמיוחד בדור שלנו, אנחנו חייבים ללמוד לדבר. חייבים ללמוד לדבר, וגם לא רק לדבר דיבורים על הדיברות, כמו שאומרים, כן, איזה בלה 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 כזה, ואמירות אוניברסיטאיות כאלה, אקדמיה גבוהה, דברו על לב. על הלב ואל הלב, זאת אומרת, צריך לדבר דיבורים שפוגשים את הלב. אם משה רבנו בהתחלה היכה בסלע, אחר כך החטא שלו היה שהוא לא דיבר אל הסלע, גם לאבנים צריך לדבר. וירושלים מלמדת אותנו לדבר. ופה יש רעיון מאוד מאוד עמוק, שמתחבר גם, קצת נגענו בו בפסח, שבעצם מבריאת העולם אפילו, כן, ובטח כשעם ישראל יורד למצרים, היה גלות של הדיבור. וקצת דיברנו על זה מה קורה כשאדם הוא אילם? הוא לא יכול לדבר, תראו, עם ישראל אפילו לא סובלים בשעבוד של מצרים, לא, עד שהם צועקים. לפעמים אתה לא יכול לדבר, מרוב סבל, אתה לא יכול להוציא, אתה לא יכול אפילו להגיד כואב לי, אתה שותק עד שאתה צועק. אדם שהוא משועבד, אדם שהוא בשבי, אתה לא תמיד מסוגל אפילו להביע. כל השבויים שחזרו משנתיים בשבי, ואפילו מ50 יום בשבי, חלק מהתהליך של הריפוי שלהם היה בדיבור. אתה הולך למטפל, אתה צריך לדבר, אתה צריך להוציא החוצה את מה שעברת, כי שם לא יכולת לדבר. היה סבל וסבל, ואולי עם מי תדבר? חלק היו לבד 2 ימים. זה גלות של דיבור, לכן דיברנו על זה שפסח נקרא פסח. הקדוש ברוך הוא גואל, יש מכות, אחר כך יש 10 הדיברות, גאולת הדיבור. ואני חושבת שהיום אנחנו נמצאים במציאות, יש עוד כמה דברים להכניס פה באמצע שקשורים לשני הרבדים האלה ומתייחסים גם ללמה ירושלים היא כזאת קודש, אבל תשימו לב, נגענו בזה קצת. כל האלימות שיש היום, פגשתי איזה אמא השבוע, היא אומרת לי, כן, אני בדרך לפגישה בבית ספר של הילד שלי, את לא מבינה מה זה, כמה אלימות ואיך זה, ואתם אצלכם הדתיים, התלמידים מורידים ראש למורה, אז לא שזה תמיד שהם מורידים ראש, אבל בהחלט יחסית יש כבוד במערכות שיוצרות כבוד. ומה קורה? איך זה שלוקחים סכין ודוקרים מישהו שאתה לא מסכים איתו, וכל יום יש איזה אירוע אלימות אחר, והיום מישהו נפצע קשה, כי הוא לא בא לי טוב בעין, אז אני דוקר אותו. אנחנו לא יודעים לדבר. וכשמסתכלים בצורה עמוקה, מה זה אלימות? כשאתה אילם. הרבה פעמים מסבירים על ילדים קטנים, למה תינוק נושך? הוא לא יודע לדבר, אז מציק לו משהו, אז הוא כועס, אתה לקחת לו צעצוע, אתה הרגזת אותו, הוא לא יודע לדבר, אז הוא נושך, הוא מרביץ, זה פתרון קל. כשאתה תינוק, אתה באמת לא יודע לדבר. אבל אנחנו צריכים ללמוד וללמד לדבר. ולדבר זה אומר להביע, יש לי משהו על הלב, אני לא שותקת. אני מחכה כי בסוף אני שותקת, ואז בסוף אני פוף, מתפרצת, כן? אני כועסת, אני ארביץ, ללמוד, לדבר, דברו על לב ירושלים. אתם רוצים נחמה,
אתם רוצים גאולה, אנחנו חייבים ללמוד לדבר, זה דבר אחד. ודבר שני, באמת דברו על לב. הנושא הזה של הלב, של המהות, של המשמעות, חיים של עומק. אנחנו לא יכולים לחיות בצורה שטחית. כשבן אדם חי והכל שטחי, והכל זה רק מה אני אקנה, מה אני אלבש, איך אני אצטלם, מה זה, כן, הרבה פעמים, זה השיח, אין על מה לדבר, כאילו, איך אני נראית, ואני פותחת חשבון טיקטוק או אינסטגרם, ואז אני מצטלמת ככה, עם החברות, עם זאת שמציצה, עם הפה של הנשיקה. זהו, זה מה שיש לנו בחיים. ואז אתה מעביר את היום ככה, ריק לך, משעמם לך, אין לך על מה לדבר. אתה מתחיל להיות גם באלימות, בפראות, אתה נהיה גס רוח, אתה מתחיל זה, מקללת, כן, הכל מאוד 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 חיצוני. וירושלים קוראת לנו להסתכל פנימה. איך, באמת, דיברנו על זה קצת בשיעור של ל"ג בעומר, על הסוד, שכשיש לבן אדם סוד, והוא שואף אליו ולא הכל גלוי וחשוף, אז כל הדורות עם ישראל מתגעגע לירושלים. למה הוא מתגעגע? למה אנחנו מתגעגעים? אז בואו רגע טיפה נפתח את זה. מה קורה היסטורית בירושלים? אז קודם כל יש שם אבן השתייה, נכון? הרי בקודש הקודשים. קודש הקודשים הוא נבנה, למה שם? מה קרה דווקא שם? מה יש בירושלים שהוא כל כך קדוש יותר מכל מקום אחר? אז א', כי ככה השם הגדיר, מה יש בעם ישראל שהוא כל כך קדוש מכל עם אחר? ככה, אשרי העם שככה לא, ככה השם בחר. אבל כל רעיון עובדה ושהקדוש ברוך הוא בחר, יש לו גם איזושהי אחיזה במציאות. אבן השתייה, מה זה אבן השתייה? אבן שממנה מושתת. נכון, אבן שממנה מושתת העולם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא עולם, הוא התחיל, המהר"ל מתייחס לנקודת הראשית. אני חושבת שפעם נגענו בזה קצת. עם ישראל הוא הראשית של המציאות. העולם הזה, כן, יש בו נפט, יש בו יהלומים, יש בו נחושת, יש בו ברזל, יש בו כל מיני יסודות טבע, יש בו שמיים, ארץ, הוא התחיל מנקודה אחת, מאיזושהי מציאות אחת. אבן שממנה הושתת העולם. ברמה הרוחנית, היסוד של בריאת העולם וההתקשרות של הקדוש ברוך הוא עם החומר, עם העולם הזה, התחיל שם. זאת הנקודה. זו ההופעה הראשונית של המציאות האלוקית בעולם הזה. שנייה ניתן להם... והקדוש ברוך הוא בורא את העולם מאבן השתייה, על גבי אבן השתייה, שמה האדם הראשון נברא. לשם הגיע אברהם אבינו בעקדת יצחק. עכשיו תראו, עקדת יצחק זה דבר מאוד מעניין. תראו משהו מדהים שקשור גם לירושלים בהקשר הזה של אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך. נכון, הלך לך הראשון, הוא אומר לו, ביציאה של אברהם מחרן, לך לך לאן? אל הארץ אשר הרקע. הוא לא אומר לו לאן, תתחיל ללכת. לך, הוא הולך, אברהם מתחיל ללכת. איך הוא מזהה את ארץ ישראל? הוא רואה אנשים זורעים בשעת זריעה, קוצרים בשעת קצירה. משהו בלב שלו נמשך דווקא לפה. כי תראו, זה לא קשור אלינו כל כך, לא פרשת שבוע ולא זה, אבל זה מאוד קשור לרעיון של ירושלים. הקדוש ברוך הוא נותן לאברהם אבינו ייעוד, שליחות, לך לך. לאן תלך? אני לא אומר לך, אתה כבר תגלה. כל אחד מאיתנו יוצא לעולם עם אותה אמירה. לך לך, לכי לך. לאן ריבונו של עולם? תביא לי פתק. תביא לי מה התפקיד שלי, עם מי אני אתחתן, מה אתה רוצה שאני אעשה. אז יש לנו ווייז, כן, פנימי, שצריך להיזהר ממנו, זאת אומרת, צריך לדעת, לכוון אותו, כי לפעמים הווייז שלנו מכוון לא נכון. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לכל אחד מאיתנו, לך לך, אותו דבר כמו אברהם אבינו. לאן אני אלך? אל הארץ אשר הרקע, אתה כבר תגלה במהלך החיים. אם תדעי להקשיב טוב, את תגלי. וזה מה שאברהם אבינו עושה. הוא הולך עם הרבה אמונה, עם הרבה ניסיונות בדרך, ואז הוא פוגש את ארץ ישראל. הוא רואה אנשים זורעים בשעת זריעה, קוצרים בשעת קצירה, מסודרים. יש פה סדר. זה גם מראה איך האקלים של הארץ, יש בארץ הזאת איכות, יש בה קדושה, שהיא משפיעה על מי שנמצא בה ככה בפשטות. טוב. ניסיונות, ירידה למצרים, עם שרה, עם אבימלך, המון ניסיונות. 8 ניסיונות בין הניסיון הראשון לאחרון, ואז מגיע הניסיון האחרון.
הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך לאן? אל ארץ המוריה. על אחד הערים אשר אומר אליך. הופה, זה כבר לא אל הארץ אשר הרקע איזה משהו כללי, כבר נותן לו קריאת כיוון לאן. וגם פה על אחד הערים אשר אומר אליך, והוא יגיד לו איפה. הר המוריה זה ירושלים, זה בעצם התמצית של הלך לך הראשון. זה אברהם אבינו הולך ועובר מסע ועוד מסע ועוד מסע ועוד מסע, ובסוף הקדוש ברוך הוא אומר לו לאן? כי הוא הלך נכון, הוא בחר נכון. הוא מגיע והקדוש ברוך הוא מכוון את אברהם אבינו אל ארץ המוריה, הר המוריה, כן, אל ארץ המוריה, אל אחד הערים אשר אומר אליך. וזה מקום העקדה, מקום של שיא מסירות נפש. שיא של נאמנות מוחלטת לריבונו של עולם. זה קורה על הר הבית. הר המוריה. מה זה מוריה? שמשם יוצאת הוראה לעם ישראל. המאורע המכונן הראשון לכאורה זה המאורע הזה. יש גם את הסיפור על שני האחים שגידלו את החיטים שלהם, מכירות, נכון? היו שני אחים שלכל אחד היה עם הרבה ילדים, אבל הוא היה עני. אחד היה עשיר ולא היה נשוי, הוא היה רווק. ואבא שלהם הוריש לשניהם את השדה, ולכל אחד הוא הוריש חלקה אחרת בשדה. כל לילה, האח עם הרבה ילדים היה חושב, אומר, נכון, יש לי הרבה ילדים, אני לא כזה, אבל אחי, מה הוא יעשה? הוא בודד. מה יקרה לו כשהוא יהיה זקן וחלש? הוא חייב שיהיה לו ממה להתפרנס. היה מעביר אליו חלקים מהתבואה שלו לחלק שלו. באותו לילה, כל לילה מחדש היה קורה. האח, הרווק, הערירי היה אומר, אחי, יש לו 10 ילדים, איך הוא יצליח לפרנס את כולם? הם יגדלו, הם יצטרכו להתחתן, להקים בתים. אני לא יכול, אני חייב לדאוג לו. אני אקח מהחלקה שלי, אני אעביר לו. מחרת בבוקר הם קמים. החלקה שלו שווה, לא... מבין, אני אתמול הורדתי מעצמי איזה 10 שקים. איך יכול להיות שנשארתי עם אותה כמות? וככה הם שניהם שותקים. ככה לילה, ועוד לילה, ועוד לילה. עד שלילה אחד הם נפגשו באמצע הדרך, והתחבקו אחד עם השני, ואומרים שכל הסיפור הזה באמת קרה בהר המוריה. זאת אומרת שהבסיס והאנרגיה, כמו שראינו שבארץ ישראל אברהם אבינו זיהה אותה, כי אנשים זורים בשעת זריעה, זאת אומרת הבסיס והאנרגיה של הר הבית, של הר המוריה, זה חיבור, זה אהבה, זה היכולת לצאת מעצמי ולחשוב איפה הוא נמצא. אני לא שם לב מה קשה לי, אלא אני רואה אותו. איפה קשה לו, איפה חסר לו. אני חי לבד, אז אני לא צריך כל כך הרבה, אבל הוא עם 10 ילדים, והשני חושב בדיוק הפוך. אני עם 10 ילדים, הם יעבדו, הם יפרנסו, הם ידאגו לי שאני אהיה מבוגר, הם ידאגו לעצמם. אבל אחי, הרווק, מה הוא יעשה? הוא לבד. אני חייב לדאוג לו. זה ממש הלב של ירושלים. זה באמת גם אחד הדברים שאומרים ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. מה זה עיר שחוברה לה יחדיו? אומרים החז"ל, עיר שעושה כל ישראל חברים. זאת אומרת, הכוח של ירושלים זה לחבר. בעם ישראל תמיד היו מעמדות, ותמיד יש את הכהנים והלוויים, והפשוטים, והתלמידי חכמים ועמי הארץ. עולים לרגל, כולם שווים. כל מי שגר בירושלים פותח את הבית שלו, מארח, מכניס. כן, זה באמת כוח חזק שיש בירושלים. תכף נדבר על זה, כי עם ישראל לא הקפיד על הדבר הזה כל השנים, ולכן ירושלים בעצם נחרבה. לא שואלים על מה חרב עם ישראל, על מה חרבה ארץ ישראל, על מה חרבה ירושלים. כל השאלות בגמרא, על מה חרבה ירושלים. אפילו לא שואלים על מה חרב בית המקדש. על מה חרבה ירושלים. כי כשירושלים זה ירושלם, עיר של שלמות. עיר שהמנוע שלה והלב שלה, זה גם ההסבר, תכף נתייחס, זה גם הלב של ירושלים זה הרי בית המקדש, אז בעוצמה הכי גדולה זה בא לידי ביטוי בבית המקדש. כשהלב זה אהבה, ועם ישראל לא מקפיד על אהבה, אז ירושלים עוד לא נבנית. וזה דבר מאוד מאוד משמעותי, זאת אומרת, דברו על לב ירושלים. אנחנו צריכים לדבר על הלב ואל הלב, כי הייעוד שלנו זה לבנות אהבה בלבבות. ואיך בונים אהבה? איך יוצרים אהבה? בדיבור. בדיבור, בקשר. אהבה זה בעצם ביטוי. הרב דסלר אומר, כי לאשר ייתן יואב.
אהבה זה גם ביטוי של נתינה, זה בדיוק מחזיר אותנו לסיפור הזה, שזה סיפור שמראה, אני לא חושב על עצמי, איך אני אתקדם, איך אני אהיה. בירושלים כל אחד חושב מה אני עושה בשביל האחר. וזה לא רק סיסמאות, אנחנו באמת זקוקים לשיח הזה היום, כדי לבנות את החברה, וכדי לבנות את הלב של עם ישראל. אנחנו בפתח עונת הבחירות, כן? ובעונת הבחירות כל אחד משמיץ את השני, ולמה הוא לא טוב, והוא לא בסדר, ויש בזה ממד שאתה אומר, טוב, אני צריך לחדד את ההבדלים, כי אני באה להגיד משהו, אני רוצה גם פה דברו על לב ירושלים. כל חברי הכנסת שרוצים להיבחר לכנסת של ירושלים, ובעצם הכנסת, מה זה כנסת? בית כנסת, מה זה כנסת? כינוס. עם ישראל צריך כינוס. אחד האמירות בזוהר, אני לא זוכרת, ראיתי את זה עכשיו, זה לדעתי קשור אולי לרבי שמעון, אולי קשור, זה נראה לי קשור, זה איזו אמירה שרבי שמעון בר יוחאי אמר, אנא בחביבותא טליא. כן, כל הדיבור וכל הקשר עם ריבונו של עולם וכל המציאות תלויה בחביבותא. מה זה חביבותא? אהבה. אהבה. אנחנו תלויים באהבה. ואנחנו צריכים ללמד את הלב שלנו לאהוב. עכשיו, אני חוזרת רגע למסע ההיסטורי הזה, שבאמת אנחנו פוגשים את ירושלים אחרי העקדה, אנחנו פוגשים אותה, עם ישראל יוצא ממצרים, הוא בדרך ממצרים עד ירושלים, כן? אני לוקח לו זמן להגיע לירושלים, כי קודם כל רק אחרי 40 שנה מגיעים לארץ ישראל, ואז לאט בכלל עד שיש את שאול, ורק אחר כך דוד המלך, ודוד המלך הוא זה שכובש את עיר יבוס, מהיבוסים, וזה גם סיפור שם עם העברים והפסחים, זה סיפור שלם, אני לא, אבל עד שדוד המלך כובש את ירושלים, אנחנו עוברים הרבה זמן, יהושע שופטים, וחצי ספר שמואל, שזה מלכות שאול. זה לא ברגע אחד. אנחנו לא מגיעים מהר לירושלים. דוד כובש את ירושלים, וגם שם יש בלגן, עד ששלמה המלך בונה את בית המקדש. שלמה זה מלך שהשלום שלו, הוא גם נקרא ידידיה, ידיד השם, עניין של חיבור וקשר ושלמות ושלום, הוא בונה את בית המקדש. כי לפני כן המשכן היה נודד, ועד שזה, והקריבו בבמות, בכל מיני מקומות, עד כי יבוא שילה, בהתחלה המשכן היה בשילה, כן? עד שהגענו לירושלים, לקח הרבה זמן. ומאחרי שלמה המלך, כבר בלגן התפצלה ממלכה, לאט, עד שבית ראשון נחרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. באמת בית ראשון, המהות שלו היה עבודת השם. בית שני הוא היה בית יותר פשוט. בלי ניסים, בלי השראת שכינה יותר מדי גדולה, שכינה אחרי חורבן בית ראשון, התעלתה 10 רמות, 10 עולמות. כן, השכינה עזבה את העולם. תחשבו, בית ראשון, הניסים היו ככה, גלויים ונביאים, ולשון של זהורית, ואש התמיד, ולחם הפנים. זה ניסים שלא היו בבית שני. בית שני זה היה בית מקדש כזה יותר סטנדרט כזה, כן? היה בית, והלב של בית שני היה אהבה של עם ישראל. ולכן, בית ראשון נחרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. זה דברים חמורים מאוד, דברים שאדם צריך למסור עליהם את הנפש, זה חמורות מאוד, אבל זה בין אדם לקדוש ברוך הוא. 70 שנה הייתה הגלות, אחרי 70 שנה, עם ישראל חוזר לארץ ישראל. יחסית. יחסית, כן. עוד לא בגיל שלי, אבל כמעט יצאנו חזרנו. בית שני היה, צולע. עד שבנו, עד שעשו, עד שזה, הורדוס קצת פאר אותו. הלב שלו לא היה השראת שכינה. זה היה החיבור של עם ישראל. לכן הוא נחרב בגלל שנאת חינם, כי זה היה מה שהטעין אותו, זה היה האנרגיה שלו. וכשלא היה את האנרגיה שמעמידה אותו על הרגליים, זה מה שאומר, נראה לי רבי יוחנן, אומר לזה שהחריב את בית המקדש השני, היכל שרוף שרפת, קמח טחון טחנת, אומרים ש40 שנה לפני שבית המקדש נחרב, הדלתות של בית המקדש היו נטרקות ככה, נפתחות ונסגרות, כאילו משהו כבר התחיל לעבוד לא טוב. ושואלים, כן, מה העניין? היה בלגן. בית המקדש השני זה אהבת חינם, שנאת חינם, כי המהר"ל מסביר את זה, זה לא היה בית של השראת שכינה, זה לא היה הקשר שלנו והקדוש ברוך הוא, זה היה בית שמה שהחזיק אותו היה עם ישראל. זה היה יותר הירושלים של מטה. וכשהלב של עם ישראל היה מנותק, והיה מלחמות, והיה בין הקנאים,
הקנאים הבריונים, וכל אחד שם, והפרושים, כל אחד שם משך לכיוון אחר. אלה רצו להילחם ברומאים, אלה רצו להיכנע ברומאים, אלה היה חשוב להם הלימוד תורה. הרי היו בירושלים, אתם מכירות את הסיפור הזה, 3 עשירים, נקדימון בן גוריון, בן ציצית הכסת, כלבא שבוע. כל אחד מהם, אחד היה לו מחסן עצים, אחד היה לו מחסן שמן, אחד היה לו מחסן חיטים. היו יכולים להחזיק את ירושלים 21 שנה במצור. הקדוש ברוך הוא נתן שפע והיו 3 עשירים. באו הבריונים, שרפו את המחסנים. אמרו, אלה, ככה. אנחנו קילינו את עצמנו. וזה היה מזעזע מה שהלך שם, ומצדה, ודברים מזעזעים. חורבן, לא כמו 7 באוקטובר שהיה יום אחד, וטק הצבא בא, ותוך 2 הטייסים שלנו בשמי איראן מפציצים, והנה לא פוצה פה ומצפצף, אף אחד מאיתנו לא יודע באמת מה הולך שם, לא הולך שם, אבל מפגן עוצמה שאין כדוגמתו. שם נכנסו בנו עד שסילקו והעיפו אותנו מירושלים. כי לא דיברנו אל הלב. ואני באמת חושבת שגם היום, ברוך השם, אנחנו בתנועה הפוכה, ברוך השם, אנחנו כבר בחזרה, לא סתם אני חוזרת ואומרת שמבחינה היסטורית קודם מדינת ישראל, ואז עברנו עוד שלב שקיבלנו את ירושלים, עדיין הר הבית הוא בידינו, אבל אנחנו עוד לא לגמרי, עוד משחקים שם כדורגל במגרש, כן? וגם היום, כמו שאת מספרת, שראית את ירושלים מהר הצופים, אז אנחנו עשינו סיור לאמהות ובנות, וגם ככה יצא כמה פעמים בעיר העתיקה, ברוב היהודי המתחדש, כן, הרוב המוסלמי, שכבר יש שם יותר מ100 משפחות שקונות בתים, וממש גואלים שם את הבתים ברוב המוסלמי, ויש שם כמה נקודות תצפית, אחת מהן זה בית הצלם, עלינו, ואני חושבת או שזה בית הצלם, או שזה נראה לי מקום אחר, יש שם אחד המקומות הגבוהים שאתה עומד, ואתה ממש רואה את האדמה של הר הבית, אתה רואה ממש מה שהולך שם. וזה כאילו, הנה, אתה ממש מתפלל, מכוון את הלב. כן, וזה עוד יותר קרוב מהר הצופים אבל עדיין יש פה ממד שזה, טוב, הר הבית אף פעם אנחנו לא נוכל להסתובב חופשי בחצר בית המקדש, מי שלא כהן, בטהרה, זה מורכב מאוד, זה איסור כרת, זה לא, אל הקודש לא מתפרצים, כן? יש איזה ממד של יראה. אבל באמת, ההבנה הזו שיש שלבים להגיע אל הקודש, גם כשאנחנו חוזרים לארץ ישראל ואנחנו מתחילים לתקן, ואני ממש חושבת, ואני אומרת את זה בצורה חד משמעית, זה שיש היום הרבה אלימות, זה שיש היום, זה בא לידי ביטוי באמת באלימות ובחוסר סבלנות, וזה מפרק את החברה, זה הורג אנשים, בעלים רוצחים נשים, אנשים רוצחים אחד את השני, ילדים רוצחים נערים שלא באו להם בטוב, אלימות בבתי הספר, ילדים זורקים כיסאות על המורים, ילדים חונקים אחד את השני, זה לא יאומן. למה? כי אין לנו ירושלים, ואין לנו את היכולת לדבר. וזה אחד הדברים שאנחנו חייבים, ממש, אנחנו חוגגים את יום ירושלים. בעזרת השם, ביום ראשון יש פה גם תהלוכה מרגשת, ואני ממש מזמינה את כולם להשתתף, מי שבא עם הרכב, שתבוא עם הרכב לתהלוכה של רכבים, ואחרי זה... ירושלים אומרים בליל, נכון? ביום שישי? אני חושבת חמישי בערב. גם, אני לא יודעת, יש פה חוברות, אתם יכולות עם תפילות, אני אתן לכם אחר כך מי שתרצה, אז רואים את הדברים, זה באמת נס גדול, שמחה גדולה, שברמה הפיזית התחברנו ללב שלנו. הייתי שבוע שעבר בסיור בגבעת התחמושת, באמת אני חושבת שאף פעם לא הייתי שם בצורה כל כך מוחשית. אתה נמצא בגבעת התחמושת, רואים ממש איך זה מובלט כזאת שחולשת על כל כך הרבה אזורים, קרובה מאוד לאזור העיר העתיקה, והיה שם תעלות, החיילים ממש היו צריכים להיכנס לתעלות כדי לחסל, לא הבנתי בדיוק טקטית, אולי יימח שמם התחבאו בתעלות, היה צריך לעשות אתה יורד לתעלה, היא כזאת צרה, ואתה הולך ומי שהולך ראשון חוטף, אין מה לעשות. ונפלו שם 21 בחורים. בגבעת התחמושת, כן, זה בירושלים, בגבעת התחמושת יש על זה שיר מפורסם, גבעת התחמושת, שממש נפלו שם, יש שם את הבלד על החובש, מי שמכירה זה היה בגבעת התחמושת, שבאמת הקרב קשה, אבל בסוף כשהם הצליחו להתגבר שם, הבנתי שנתנו הוראה, זה מה שהוביל לכבוש את ירושלים. משם יצאה ההבנה, פתאום נפל האסימון שהנה,
יאללה, כאילו זה ההחלטה של רגע, ניכנס דרך שער האריות, נכנסו טנקים ויש את כל ההקלטות רדיו הידועות והמפורסמות, אנחנו נכנסים דרך שער האריות, הר הבית בידינו, הר הבית בידינו, כן, איזו התרגשות לאומית כזאת, ואפילו השדרן החילוני בכה, ויש שירים על הצנחנים בוכים בכותל, ושהם בחיים לא היו שם ולא חשבו, והם חילונים, והם באים לכותל ומתחילים לבכות. כי הנשמה של עם ישראל נמצאת שם. באמת ברמה ההיסטורית ביום ירושלים, למה אנחנו שמחים? אנחנו שמחים שכבשנו ושחררנו והתחברנו אל הלב שלנו ברמה הגיאוגרפית הפיזית, אבל שהיא מלאה ברוחניות. באמת הרב צבי יהודה אומר, יש אנשים עם לב של אבן, יש אבנים עם לב אדם. והכותל, זה נעמי שמר כתבה בעקבות זה את השיר שלה, כן, זה באמת להבין שהאבנים של הכותל זה אבנים עם נשמה. הכותל כמה שהוא נראה מסכן, ואתם יודעות, הרי כשכבשו את הר הבית וכשכבשו את העיר העתיקה, לא היה כותל. הכותל היה קירות של בתים של ערבים. ערבים בנו בתים על החומה הזאת. זה היה אולי איזה חלק קצר, זה היה מלא עמוס, כל רחבת הכותל הייתה בתים. בהחלטה של רגע, אני חושבת שאולי הרב גורן היה שם משותף לזה, פשוט נתנו הוראה מיידית, ואם לא היו נותנים הוראה מיידית, זה לא היה קורה עד עצם היום הזה, לגלח את כל הבתים. היה כזה, הגענו, כבשנו, יאללה, קדימה, מה זה הבלגן הזה? קדימה, נפנן. כן, איזה רוח השם פיעמה בהם, והרב גורן ככה ממש היה שותף פעיל שם להרבה דברים, דקה בשופר. זה יום של קומה חדשה בגאולה, כמו שבמלחמה הזאת אנחנו בעוד קומה, עלינו עוד מדרגה. זאת הייתה עליית מדרגה מהרמה הראשונה של להקים מדינה לעם שיצא מהשואה, לעם שכמעט, כן, דיברנו על זה, מההיעדר, מהשפל הכי נמוך, קמנו והולדנו מדינה. זה קומה ראשונה של מלחמת ששת הימים וכיבוש העיר העתיקה, זה קומה נוספת, וזה דבר גדול, זה יום קדוש מיוחד, מלא תעצומות, וכמו שכל חג יש לו את ההערה הרוחנית שלו, גם ביום ירושלים יש לו הערה רוחנית של מפגש עם הקודש, מפגש עם הלב, מפגש עם המשמעות. כמו שיציאת מצרים. מה את אומרת? זה מזכיר יציאת מצרים. כן, אפילו יותר מיציאת מצרים. את יודעת למה? עד היום אנחנו עוד כאילו הרסו, נלחמו, בנו, תרסו, חופרים. כן, נכון. יצאנו ממצרים, זה רק יצאנו ממצרים, אבל עוד לא הגענו לארץ ישראל. בהקמת המדינה הגענו לארץ ישראל. ביום ירושלים אנחנו הגענו לירושלים. ועדיין כדי להגיע למדרגה הזאת של נחמו נחמו עמי, אנחנו צריכים ללמוד לדבר. ללמוד לדבר, לא לצעוק, לא לריב, להסביר מה כואב לי, מה קשה לי, איפה, כשאני שמחה, כשאני עצובה, ללמוד לדבר, לא מכות. עכשיו, זה קשה, כי היום המציאות, תחשבו, הילדים ולפעמים גם מבוגרים, כל היום בטלפון. אתה רואה אלימות, אתה רואה משחקים, אתה רואה שטויות, אתה לא רואה ירושלים, אתה לא רואה מהות, אתה לא רואה משהו שאתה שואף אליו. ואז הכל הוא אני אומרת, כשמשעמם לך, אז אתה מרביץ. אין לך לא משהו לשאוף אליו, לא איזה רעיון, זה לא... לא משעמם, זה פשוט כל מה שהיה חשוב פעם, ולא נלמד היום בבית ספר. הדברים האלה לא נלמדים, ההורים לא מדברים בכלל. לא נותנים משמעות לשום דבר לא תמיד מדברים, ההורים והילדים, לא תמיד יש דבר כזה של בוא נדבר, בוא תשתף אותי. אני חושבת שיש לו מלא מהבית, כי היום יש הורים שבמקום לדבר ביניהם, בנועם וזה, צועקים מה ילד רואה. נכון, כן, ולמה ההורים צועקים? אז לפעמים אפשר גם לריב, קורה, אבל אתה יודע גם אחר כך לסדר את הדברים, ולארגן את הדברים, ולחייך, ולמה זה קורה? כי אין סבלנות, ואין את הרעיון הזה של ירושלים, שאני חושב על השני מה טוב לו, אני חושב רק על עצמי, איפה לי יוצא טוב, ולמה הוא לקח לי, ולמה הוא עשה לי, ואיפה זה שהוא מצליח זה על חשבוני, וזה לא טוב. אנחנו באמת ביום ירושלים, אנחנו גם שמחים על הכיבוש, ועל זה שהר הבית בידינו, ושאפשר להגיע לכותל ולהתפלל, אבל לזכור, יש אבנים עם לב אדם, האבנים האלה של הכותל, זה קיר שהוא כל כך נראה מסכן, אבל הוא ספג וחווה כל כך הרבה מההיסטוריה של עם ישראל, והוא עומד שם נצחי ונוכח, והוא מחכה שנדבר. שנדבר אחד עם השני, ושנדבר טוב אחד על השני, ונראה טוב, ונדבר אל הלב, ובאמת נבין שיש לנו לב
שצריך להתעסק איתו, יש מהות, יש קודש, שאני באמת חושבת... אבל יש בעם ישראל הרבה אנשים לא אוהבים ומדברים. בוודאי, כי בסוף אנחנו בתקופה של גאולה, המגמה שלנו היא עלייה, אנחנו לא בירידה. גם את זה מרגישים. חד משמעית. חד משמעית, אני רק אומרת איפה שזה, או הקצוות, ואת צודקת גם שבתקשורת מראים רק מה לא טוב, ומי דקר את מי הרג את מי עשה למי, ולא מראים את החסד, הוא העביר זקנה את הכביש, הוא הקים מפעל חסד, הוא עשה ככה, חד משמעית את צודקת. בשורה התחתונה עם ישראל במגמת עלייה וחיבור והתקדמות, ועדיין, דווקא ככל שמתקדמים, כמו שכשהגוף מבריא יוצאת המוגלה, גם בזה צריך לטפל, זאת אומרת, גם בקצוות האלה ובסוף גם, אני חושבת שמה שמתקדם זה המקומות שיש בהם לב ומדברים בהם על ירושלים. איך אמרה לי אותה אישה? אצלכם הדתיים זה לא קורה. עכשיו, זה, גם אצל דתיים יש לפעמים חוצפה, וגם לדתיים יש לאן להתקדם. זה גם לא עניין של דתי כזה שיש לו כיפה או ציצית, או זה הלב. זה הלב. כשאתה בונה את החיים שלך על לב, על ערכים, על תוכן, על פנימיות, וגם, תשימו לב, מציון מכלל יופי. ירושלים זאת עיר שמשדרת לעולם כולו יופי. בית המקדש היה המקום היפה ביותר בעולם. יש ערך ליופי. ירושלים משדרת לנו, תהי יפה, תהי מכובדת, תופי את היופי שלך. אבל, מה זה יופי? מציון מכלל יופי. יש ממד שהיופי בא לידי ביטוי דווקא ממקום שהוא פנימי, ולא בהחצנה. כשאת מחצינה, זה כבר לא יפה. זה כבר לא יפה. יש כבוד אלוקים אסתר דבר. את רוצה לפגוש את ריבונו של עולם? זה ממקום פנימי. זה לא, גם הדיבור, אנחנו יכולים לדבר כל היום. מה נשמע אחי? איך אחי? בתקשורת, הם כל היום מדברים. איך זה? בפאנלים ובכל מיני, לפעמים כשיש מלחמה אני מתחברת לאיזה, אפילו ערוץ 14, אני צריכה לשמוע מה קורה, אבל מהר מאוד אני משתעממת, כי אתה מחכה שכבר יגידו לך, אני ממש מרגישה שאני מקשיבה שם כאילו, מתי יגידו שמשהו משתנה במציאות, שמשהו קורה במציאות, אבל הם לא אומרים את זה, הם מדברים, דברו, דיבורים, שלב, צריך לדבר בפנימיות, צריך להסתובב בעולם הזה עם הבנה שיש קדושה בעולם, שיש דבר השם בעולם, שיש ירושלים בעולם, יש לאן לשאוף, ואז זה מכוון את כל החיים שלי. איך אני מתלבשת, ומה אני אוכלת, ומה אני מדברת, וזה משנה ומארגן את מערכת היחסים שלי. איך אני מוצאת בן זוג, ואיך אני חיה איתו. ואם אני כל היום, לא יודעת מה, בחיצוניות, ואז כשאנחנו חברים זה הולך טוב, אבל כשאנחנו מתחתנים זה מתפרק. או שאני בונה מערכת יחסים, לא סתם. כל המשמח חתן וכלה, כאילו בנה חורבה מחורבות ירושלים. כי כל זוג שמתחתן הוא בעצם לבנה בשלם הכללי של עם ישראל, בגאולה העתידה, הוא בונה בית לאורה של ירושלים, לא סתם החתן שובר את הכוס, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני. למה אסור לנו לשכוח את ירושלים? כי ירושלים זה בעצם הלב של עם ישראל, זה כל עולם הערכים וההבנה הזאת שיש קדושה, שיש אמת בעולם, שיש אבן השתייה בעולם, אבן שממנה הושתת העולם. את זה אני לא שוכחת. אני לא שוכחת את ירושלים שמכוונת אותנו לנצח הזה של עם ישראל. ובשעה שאני עומדת להקים בית, אני אומרת, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, שימו לב, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי. אני אהיה אילם אם אני לא אזכור את ירושלים. אני יכול לדבר דיבורים של טוב ולהביא נחמה לעולם, רק כשאני זוכר את ירושלים, רק כשירושלים היא הלב של החיים שלי. וירושלים עוד פעם, לא רק הגיאוגרפית, ברור שזה בא לידי ביטוי בגיאוגרפיה, כי יש קדושה בעם, באדם, בעולם ובזמן. וירושלים היא ביטוי לקדושה שיש בעולם, כן, בארץ, באדמה. וזו קדושה קיימת, פועלת, וזה ממש מדהים. הנושא הזה של היכולת לדבר ולהביע, אם אני זוכרת, אם ירושלים נוכחת בחיים שלי, ולבנות קשרים אמיתיים, ולבנות, שוב, וקשר אמיתי בחברה, בזוגיות, ביני לבין עצמי, והקשר הזה והיכולת הזאת לדבר, היא מארגנת את כל החיים שלנו. איך הורים מדברים עם הילדים, איך אני פותרת בעיות בזוגיות, איך אני בונה בכלל זוגיות, איך אני מוצאת זוגיות.
ואיך אני מארגנת חברה שלא רוצחת אחת את השנייה ודוקרת אחת את השנייה, אלא מביאה אלומות, כן? מנסה לחשוב איך אני עושה טוב. וזה באמת, כשמבינים את זה שירושלים היא הלב של החיים שלנו. גם בכמיהה ובהשתוקקות, שיבנה בית המקדש. מה זה שיבנה בית המקדש? זה רק איזה משהו טכני של, שיבנה בית המקדש, נעלה לרגל, נקריב קורבנות, זה פיכס הקורבנות, זה לא בסדר, זה התעללות בחיות, מה, רוצים שכל עם ישראל נעשה לו הדתה, זה לא. בית המקדש זה ביטוי למציאות רוחנית של שלמות פנימית כזאת גבוהה, שבית המקדש הוא לא רק יקרה פתאום, אלא הוא תוצאה של בלבבי משכן אבנה. אני צריכה לבנות את המקדש בתוך הלב שלי, וזה עבודה. אפשר לדבר על זה, אני יכולה לדבר על זה עוד 3 ימים. אבל בסוף את כל הדברים האלה, גם אני צריכה לקחת הביתה. ואיך אני מייצרת שיח עם הילדים שלי, ועם בעלי, ועם האנשים שאני לא כל כך מסכימה איתם, ועם אנשים שמרגיזים אותי, והאם אני עונה מהבטן, ולפעמים בא לי, ולפעמים כבר יש איזה משהו שכל כך מרגיז אותי, שאת אומרת רק אני, וכל מיני אנשים גם במציאות החברתית שלנו, הכללית, זאתי, איך היא עושה, איך האלה, איך הבגץ, איך... זה קשה, אתה לפעמים מרגיש גם שאנשים עושים בכוונה, והם מוכרי ישראל, זה לא פשוט, ומצד אחד לא להיות טיפשים, ומצד שני, באמת לברר בפנימיות נגד רעיונות, אפשר לצאת בתקיפות מאוד גדולה. זה על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. אני יכול לשנוא דעות, אני יכול להילחם בדעות, אבל הלבבות שיהיו מחוברים. וזה עבודה, זה לא סיסמאות, זה קשה. ואנחנו צריכים להתחיל במעגלים. אם אני מוותרת לאחותי. כל דבר הכי קטן זה הדתה, וכל דבר אי אפשר להגיד. כי זה פחד, וכי זה... אני לא, עוד פעם, לא רוצה לקטלג, אבל בסוף מי שאין לו ירושלים, אז גם כנראה שאין לו יכולת לדבר. אם אשכחך ירושלים, תדבק לשוני לחיכים, לא אזכרכי, כן? מי ששוכח את ירושלים, בסוף הוא לא יכול לדבר. אתם מבינות את זה? זה מאוד עמוק. יש אלימות, כי אנשים לא זוכרים את ירושלים, כי נדבקה להם הלשון, אז הם אילמים, אז זה מביא אלימות ואילמות, זה אותם אותיות. וזה תוצאה של שכחת ירושלים. האמת לא חשבתי על זה, זה רק עלה לי תוך כדי, וזה פשוט מדהים החיבור הזה, שזה תוצאה. יש קשר מהותי בין ירושלים, וזה שאני זוכרת את ירושלים, ליכולת שלי לדבר. את רוצה להצליח לדבר? את רוצה להצליח לנהל מערכות יחסים? את צריכה לזכור את ירושלים. ואז אנחנו בונים בית. ואז אנחנו בונים את הבית הפרטי, האישי, כן, גם בתוכי אני בונה בית, את הבית הזוגי שלנו, את הבית הלאומי שלנו, הקהילתי, לזכור את ירושלים. ואני מסכמת ובזה נסיים, מה זה לזכור את ירושלים? שיש נצח, שיש קדושה, שיש ערכים, שיש נוכחות אלוקית בחיים שלי, וזה מתווה את כל הדרך, והביטוי של זה, זה לא הדתה, אלא להפך, ראיית הזולת, ולתת לזולת, ולחשוב על האח שלי והאלומות שלו, לפני שאני חושב על עצמי, כן? וזה מביא את היכולת לדבר. כשיש לי ירושלים, אני יכולה לדבר. ולדבר אל הלב, לא לדבר אל הראש, לדבר אל הלב. בעזרת השם שבאמת נחגוג את ירושלים, את החג שלה מכל הכיוונים, בחיבור, באחדות, בשמחה לקומה החדשה בגאולה, ושנזכה באמת במהרה בימינו לקומה הנוספת הבאה, שעלינו קומה, גם עכשיו במלחמה הזאת, עלינו קומות, אבל שנזכה בלי ירידות, כן, אומרים, הגאולה הבאה, דומה דודי לצבי, עולה, יורד, נסתר, אמרנו, בלי הסתרות, זהו, אנחנו כבר, ככל שהיא הולכת רבה והולכת, דיברנו על זה ביום העצמאות, רק קדימה.